מוצאים להורג, בתלייה, בזריקה, בכיסא חשמלי. השר, מה אנחנו רואים פה? אנחנו ערב הרמדאן, ואנחנו רואים כאן פעילות שגרתית בשירות בתי הסוהר כאן. מתנהגים מול המחבלים, הרוצחים, השפלים, הארורים. מה שעשינו כאן זה היסטוריה. מה שנעשה כאן, נציב שירות בתי הסוהר, מפקד המחוז, מפקד הכלא, בכלל כל בתי הכלא בשב"ס, שירים מציאות של 180 מעלות, אבל אנחנו עכשיו חייבים עוד דבר. מוות למחבלים. הם צריכים להיות מוצאים להורג, בתלייה, בזריקה, בכיסא חשמלי, העיקר להוציא אותם להורג. אתה מציל חיים, וכל אדם שמציל אדם אחד לישראל, יציל עולם ומלואו, ואתה מציל פה מאות ואלפים. אבא שלך, רואה בשמיים, מה שאנחנו עושים. עוד בקשה בחיים. על המתנה. מדהים, תיתן לנו. יש פרטים בארצות הברית שמוצאים.